6 ימים בטבע מטריץ, עם נשים מהממות, דואגים לך לכל הדברים שאת צריכה, מים חמים, אוכל, זמן להתעסק בעצמך. לשכב ככה על סלע בהרים הקרירים. פתח לי הלב והרגשתי איזה חיבור מאוד עמוק עם הבריאה. פגישה שזה קילף מעליי, וואחד שריון רציני, הפגיש אותי עם הרכות שבי. כל אחת שמעניין אותה להתבונן עוד יותר לעומק בחייה. לכל אחת שהיא כבר בשלה. להסכים להיות במקום הכי פשוט, הכי זרוק, של להתחבר באמת לטבע. הביחד הזה, זה הכי משמעותי בשבילי. זה פותח משהו בך, להיות יותר אמיתית עם עצמך, ואז את יכולה לעבור את התהליכים יותר עמוק. למה דווקא עם רותי? כי רותי היא מלכה. אני התאהבתי בה מהרגע הראשון, אני מכירה אותה כבר 7 שנים. יש לה אנרגיה כזאת מתפרצת. היא מלאה באוצרות, והכל מוגש בצורה כזאת כיפית, אבל לא פחות מזה גם מעמיקה. רק להיות לידה זה פותח בך משהו. אני מזמינה אותך לחניכה של דרך ונוס, בטבע המדהים של ההר הגבוה בסיני, ולחזור אישה חדשה.